בקלות ההדלקת נרות של חנוכה יכולה לעבור ככה, בצ'יק, השרים, סופגניה, סבא וסבתא בזום, לא בזום, חיים טובים ולשלום, והמשכנו הלאה. אז יכול להיות אותה שנייה, אותה דקה, אותו רגע של ההדלקה של הנר, ומרגע שעובר, ובסדר, ברחנו, והעיקר שאמרנו נכון את המנגינה של הנר, זה הופך להיות במקום חוויה של פולקלור כזה חביב, לאירוע מכונן שמשנה לי את השנה ומשנה לי את החיים, ואני לא מדבר פה מסיסמאות, אני מדבר פה מהחוויה שלי בכיתה י' שדרך הסיפורים של הרב קליבך ודרך השיעורים של הרב פוטש וכל מיני דברים שפגשתי בישיבה, כל החגים, חג אחרי חג במשך השנה, פשוט הפכו להיות משהו אחר לגמרי מכל מה שהכרתי עד אז. כמו שרדיו, כשהוא מכוון, הוא קולט את התדרים, שעכשיו החדר פה מלא מהם, המון המון ערוצים מסתובבים פה בחדר. יש לנו פה ערוצים בערבית וקול חי ורשת בית, אבל אני לא שומע שום דבר מהם, כי אין לי פה כרגע רדיו שפתוח ומכוון, אז אני לא קולט שום רדיו, אבל אם יהיה לי פה מכשיר ואני אכוון את התדר, אני אשמע פה דברים שנאמרים ממרחק מקצה העולם וזה יהיה מגניב. אותו דבר בדיוק, כל חג זה חלון בזמן, כמו שיש לי קופסת קיסמים, שאני רוצה לחלץ את הקיסם בפנים, סוף ארוחה, להוציא איזה שוונץ מהשיניים, אין לי קיסם, לא מצליח להוציא, זה סגור, מנער, שופף, מסובב, לא יוצא כלום. עד שמישהו בא ולוחש לי באוזן, תשמע, פשוט צריך לסובב את המכסה מלמעלה, ואז יהיה חור מול חור, ויצא לך הקיסם. ככה זה מעגל השנה. חנוכה, כל שנה בחנוכה, חוזרים אותם אורות, חוזרים אותם כלים, אותם כוחות, אותם תובנות, שהקב"ה נתן אז, ואני יכול היום להתעיין בהם. באותם סירות נפש, באותם עניינים שהיו, לאט לאט, תוך כדי הדיבורים, הניגונים. זה היה בערך באמצע ימי בית שני, 200 לפנינו, 200 אחרינו, בערך. וחנוכה הוא למעשה לא ניצחון טוטלי. זה כל מי שעכשיו הגיע ספר לישיבה, מגילת חנוכה. אז בחנוכה באמת היה ניצחון ספציפי. ניצחנו, הצלחנו להדליק את המנורה. ומה קרה אחר כך? אחר כך המשיכו המלחמות, והמשיכו הקרבות, ויש קרבות שהפסדנו, ובסוף גם חרב בית המקדש בתשעה באב, אחרי 200 שנה. אז מה הרווחנו מכל הציפ... מה, שדליקו את המנורה? מה הרווח מכל הנס הזה שאנחנו מספרים עליו בחנוכה? אחד ההסברים, שמביאים אותו כבר מהבית יוסף, מהשולחן ערוך, שהרווחנו משהו אחד. עד חנוכה היה נציב, זה מי שכולם למדו היסטוריה, היה נציב יווני ששולט באופן בלעדי בארץ. ומחנוכה, אז היוונים קצת קיבלו רגל קרה ושתלו שם נציב יהודי. אמרו, אנחנו איתכם לא מתעסקים, באמת היה קרבות קשים, קחו. מעל הנציב היהודי היה כמובן יווני, אבל עם ישראל קיבל מלכות.
אז המלחמות המשיכו והדברים קרו, בסוף גם נחרב את המקדש, זה בעצם האירוע הכי טראומטי שלנו, שאנחנו מציינים כל שנה. אבל זה שקיבלנו את השלטון ואת המלכות, זה בעצם רגע מכונן בכל המלחמות והתהפוכות שגם קרו אחר כך. אז זה דבר שככה, פעם חשבתי עליו גם באופן האישי. באופן האישי אנחנו גם הרבה פעמים נלחמים, אנחנו תמיד נלחמים. לא תמיד המלחמה היא קשה, לפעמים המלחמה היא שקטה, אבל תמיד אנחנו רוצים להתפתח ולהתקדם, והתקדמות דורשת כעין מלחמה, דורשת מאמץ. ואם אנחנו מתאמצים ומצליחים לשלוט בעצמנו ולכוון את ההנהגה שלנו, אז כבר ניצחנו. לא משנה שהמלחמות ממשיכות, זה לא נגמר, זה עד עולם. אבל אם אנחנו מצליחים לדייק את עצמנו ולשלוט ברוחנו, אז כבר אנחנו יכולים לחגוג בעצמנו חנוכה לעצמנו. נס, שהגענו למלכות. וזו הסיבה האמיתית גם, שגם אם אותה רק אנחנו פוסקים, הרב מלמד, שבאמת, זה הנס של הניצחון, כי הניצחון הרי הוא לא נגמר. בסוף חרב המקדש, נכון? אבל יש פה ניצחון של השגת השלטון, השגת המלכות. הדבר הזה הוא נכס לעם ישראל, שהיום אנחנו זוכים לו, למדינת ישראל. שהרפודה שאומר שבנר יש לנו את הלהבה, היא מייצגת כאילו את הנשמה, כאילו את המקום הזה שכל הזמן שואף למעלה. כל הזמן, לא משנה, תביא, תעשה פור, לא תעשה... אז הוא רוקד, הוא מתנדנד, אבל הוא נלחם לעלות למעלה. תעזרו לי עכשיו, אם זה הלהבה, אז מה זה השמן, מה זה השעבה, מה זה הזה? אנרגיה מלמטה. הגוף, מלמטה. אנרגיה מלמטה, הגוף. החיים עצמם. החיים עצמם. אומר הרפודה שהשעבה, השמן, אז הוא עושה עוד חילוק יותר מדויק. הוא אומר, יש את הכלי ויש את השמן. הכלי, הצלחת פה, או הכוס של הפצפת של הנר, הכלי זה כאילו הגוף, והשמן זה התורה שאתה מזין איתה את זה. אבל העיקר החומר. על ה... קיצור, אז אני מוצא את עצמי בשישית יושב מול הנרות אחרי שהרפודה שאמר מה לעשות ושעה מצייר כל ערב נר ואחר כך כותב לעצמי אז מה הכלי שלי, מה השמן שלי, מה זה שלי והוא אומר, תסתכל על הנר, תסתכלו שנייה על הנר ותנסה לדמיין מי ששכח את הדמיון בגן אז זה הזמן להעיר אותו מחדש אנחנו רוצים שתחזור הנבואה להתעסק גם עם הדמיון, לא רק של הוליווד, דמיון שלנו אז תראו שם, יש שם איזושהי צורה שקופצת לכם בעין, איזו אסוציאציה. אז זה יכול להיות רקדה, זה יכול להיות, לא יודע, איש עם ראש שחור בתוך הזה, קופצתי עכשיו. אבל זה יכול לקחת אותנו לאלף וריאציות, אם יש פה כמה מתנדבים אמיצים בשליפה ספונטנית, מה אתם רואים בענר? זה יכול לראות כמו ההפקות האלה. רגע, קאי, אנחנו נעשה את זה בשנייה, כן, מה? ההפקה של האולמות, שיש את הניצחון. ההפקה של אולמות. את האלה של האור. העילה של האור, כן, קיבלנו. עוד מישהו היה שם? עוצמה. עוצמה. אווירה יותר עם נר מאשר אור. אווירה, כן, מי שהביא את הנר יודע. חוזרים לפעם. אוקיי, שימו לב שכל דבר שאמרתם, זה כמו כש... אתם יודעים מה זה השלכה? למדתם פסיכולוגיה כבר? היה שיעור פסיכולוגיה? עוד לא? עוד לא. אז בואו קחו פנינה על רגל אחת. השלכה, זה אומר, כשמגיע לכיתה ילד עם סימנים כחולים, סבבה? אז אני בא ואומר לו, אה, מה, הוא מציל לך בבית? זה שאמר, מה, מריצים לך בבית, זה שאולי זה האסוציאציה הראשונה שלו לסימנים כחולים. יכול להיות שמישהו אחר יבוא ויגיד, מה, נתקעת באיזה משהו? כי זה האסוציאציה שלו. זאת אומרת, הרבה פעמים מה שבן אדם אומר, זה לא מה שזה אומר עליי, זה מה שזה אומר עליו, על העולם של המחשבות שלו, שאיפה שהוא נמצא, וזה מגניב. זה דרך ממש מגניבה, כי לפענח את עצמי זה ממש מסובך. הרבה יותר קל לי לפענח את עצמי דרך שאני מתייחס לאחרים. אז גם ההסתכלות על הנרות הזאת היא סוג של תרגיל של התבוננות לאיפה אני נמצא, מה עובר עליי, מה יש לי, מה אין לי, מה מעניין אותי.
הכי מגניבה, שכשאנחנו בבית עוד רגע, ואולי אחר כך עוד פעם לכמה שבועות, יש לכם התותחים והמגניבים והחשבים את אחד הכלים הכי חזקים לנוע כדי לפרוץ את המלחמה הזאת, זה ליצור סרטונים. למדתם משהו מגניב בשיעור, יש איזה רגע מגניב שתפס אתכם במשהו שמישהו אמר, ההורים שלכם חזרו הביתה עם איזה אביזר מגניב, בקלות, אתם לוחצים על הפלאפון, מי שזכה שאין לו אז על הפלאפון של ההורים שלו, מי שיש לו בבית אז בשלו, לנו אין פה, אין לנו פה, אין פה לגמרא, זה לא דבר מגניב ללמוד גמרא, זה לא דבר מעניין לשמור שבת, זה לא דבר קול ללכת עם ציצית, זה ממש משעמם, בכלל, לשים כיפה, הרבה יותר מגניב, כל מיני דברים אחרים. זה בעיניי אחת הדרכים החזקות היום להילחם את המלחמה הגדולה שלנו מול תרבות יוון. לא דיברנו פה עדיין על קולנוע בצורה מסודרת, קצת אימנו רצים, אבל לא באמת דיברנו על זה ארוך. אז אני אתן במשפט, כל הסרטים שעושים, כמעט, חוץ מכמה במאים מופעים ששוברים את כל החוקים, הם הולכים לפי מה שכתב אריסטו לפני 2000 שנה, יוון, אלה של חנוכה, ככה, יש פואטיקה, זה ספר שהוא כתב, שיש בו את המקווה של עלילה, בהתחלה כמה דקות זה הצגת הדמות, עם סרט של שעה וחצי, חמש עד, עד רבע שעה, 20 דקות זה הצגת הדמות, עד 20 דקות אנחנו מגיעים לאירוע מחולל, זה אומר רגע של משהו קשה שנכפה על הגיבור מבחוץ, מכריח אותו לצאת למסע, זה יכול להיות מוות, זה יכול להיות פיתורים מעבודה, שזה כמו מוות, משהו שמטלטל. לאורך כל הדרך יהיה לי עליות וירידות, קונפליקט, מישהו שנגדו וגם הוא בתוכו יש לו איזה שולחן שהוא מתמודד איתה, לקראת הסוף יהיה עימות גדול, ואז אחר כך 5 דקות אחרונות של התרה, של פתרון. זה המבנה, זה התוכנית אפייה. גם בסרטונים קצרים, ככל שאנחנו חושבים ומתחכמים, אנחנו יכולים להכניס משהו כזה. אז אני אשמח לאחת משלושת השאלות הבאות, מי מכם שיש לו עומס וסבלנות לשתף אותנו במחשבה ורגש.